אחוס נבא מצווה מנחם מנדלברג שימשוין קטק. זה שם מועדים לגירוש? זה בורטלן או שזה הם? תפתח שתי האבונים על שמויס בני ישראל מוסה בויס משפצויס זוב תעשה אוי סום ושמת אשתי האבונים אהו תספוי סוי פויד אבני זיכרון לבני ישראל ונוסו ארוין אשמוי סום לפני אדוי נוי על שתי חסי פוב לזיכרון Amen.